ערב טוב ושלום רב לכם. 5 ימים למחדל הבריחה בחלק גלבוע, 2 מהמחבלים עדיין לא נתפסו, ולא מעט שאלות נותרו בלי מענה, מלבד השאלה הגדולה היכן הם. למשל, האם קיבלו סיוע מתוך הכלב? אם כן, ממי? מהסירים או שמה מסוערים? האם הייתה מטרה גדולה יותר מלבד הבריחה עצמה? האם אכן תכננו פיגוע, טרור? איך מיישבים את הפער בין הבריחה המדוקדקת מהכלא לבין התנהלותם השלומיאלית מחוץ לו? ואנחנו נתעכב על השאלות האלה ושאלות נוספות שעולות מהאירוע הקשה, כמו גם על מה שהאירוע הזה עשה ליחסים בתוך החברה הערבית בישראל ובינה לבין הפלסטינים. כל אלה ועוד מיד, ערב ערב מתחילים. חן ביאר, שלום. שלום גאולה, ערב טוב. איפה הם? שאלה טובה. תראי, לפחות בכל מה שקשור להערכות, אז יש שהן אינדיקציות מסוימות שאחד, ככל הנראה, הצליח לחצות לשטחי הרשות הפלסטינית, השני אולי עדיין כאן בשטח ישראל, אבל עד שלא יודעים את הדבר הזה בצורה ברורה, במערכת הביטחון אוהבים לצאת מנקודת הנחה ששניהם מסתובבים כאן, ומבחינתם, למרות ההצלחות היחסיות של סוף השבוע, המרדף הזה נמשך והמצות הזה נמשך, למרות שאני חייב להגיד לך, לפחות לכל מה שאנחנו יכולים לראות בעין, לכל מה שנוגע לכוחות גלויים שפרוסים ומסתובבים בשטח, היום אנחנו רואים משמעותית הרבה פחות כוחות מאשר בימים קודמים. אני חושב שזה אומר שאולי באמת מנסים לקבל יותר מידע שהוא מידע מודיעיני, לעשות פעולות שהן יותר סמויות, כן. ואז לבדוק את אותם מידעים. כמה מידע נוסף מאז נתפסו הארבעה ועולה מחקירתם? כלומר, מה אנחנו יודעים יותר בעקבות החקירה? כי על פניו, אלא כן משתמשים בתקשורת, הדיווחים הם שהם משתפים פעולה בחקירתם, למרות המלצת עורכי דינם שנמסרה באמצעות השופט, שעריך את מעצרם לא לשתף פעולה, ועל פניו הם מוסרים מידע. אז מה עולה ממנו? כמה זמן תכננו את הפעולה הזו? איך ביצעו אותה? מתי התפצלו? למה התפצלו? אז כן, באשר לעניין הזה, קודם כל, אמירה מעניינת היום של השר לביטחון הפנים עומר בר-לב, שאומר שבעצם לא קיבלו הרבה מידע מהארבעה שכבר נתפסו על השניים שלא נתפסו. כלומר, מאז הפיצול הם לא בהכרח יודעים מה קרה איתם ולאן הם הלכו ולאן הם התקדמו, ולא יכולים לספק מידע שעוזר להגיע אליהם. אבל הם כן יכולים לספר מידע שכן מביא... על התוכנית הגדולה. מה הם תכננו לעשות? האם תכננו רק לברוח? האם תכננו לבצע פיגוע אחרי הבריחה? כמה זמן ערכה התכנון הזה ומי סייע להם, אם בכלל בפועל בפנים או אולי חיכה להם בחוץ? מה שאנחנו כן יכולים לפרט במסגרת כמובן אותו צו איסור פרסום שאנחנו חיים איתו בימים האחרונים, זה שכוחות הביטחון כן הצליחו לשבש כאן את הפעילות שלהם, כנראה שכן הייתה איזושהי תוכנית לאחר היציאה מהכלא, והיא לא יצאה אל הפועל. בגלל זה זה גם מסביר בעצם את הצעדים שלהם, שאולי למתבונן מהצד הם נראים מעט מוזרים, הכיוון שבו הם בחרו ללכת, להתרחק מאזור כלא גלבוע דווקא לכיוון צפון, ולא לאזור הרשות הפלסטינית או לאזור ירדן, שזו הייתה הנחת העבודה הראשונה, שהם ירצו להתקדם דווקא לכיוונים האלה, כי שם יותר נוח להתחבא ומשם אפשר להיעלם יותר בקלות. ואנחנו רואים שאכן הצעדים האלה יקשו עליהם, והם לא הצליחו לא לקבל סיוע רב מהאוכלוסייה המקומית, ובסופו של דבר גם נתפסו. זה באשר לארבעה שמערכת הביטחון הצליחה לשים עליהם את היד. צריך לשים לב לעובדה שמייחסים להם, וראינו את זה אתמול בערכת המעצר בבית משפט השלום בנצרת, מייחסים להם בהחלט בשלב הזה גם חשד לתכנון מעשה טרור מעבר לבריחה עצמה. כן, אז על זה אמר, אני חושבת, עורך הדין, סליחה אחת שאני קטעתי אותך, עורך הדין פלדמן, שהוא משוכנע שהעמיסו על זה סעיפים ביטחוניים על מנת לא לאפשר לנו להיפגש עם עורכי הדין שלהם, ולא בהכרח זה היה תכנון, אלא פשוט לברוח, להימלט מהכלא.
נכון, ואנחנו יודעים שהרבה פעמים כן, בסופו של דבר, כאשר המשטרה באה לטעון בפני בית המשפט, בערכת מעצר ראשונה, אז כן, רוצים להציג את החשדות החמורים ביותר, לאחר מכן אפשר לצמצם את החשד, קשה יותר להרחיב חשד שלא נחקרו עליו בשלבים מאוחרים יותר, אז צריך לקחת את הדבר הזה בזהירות, אבל בהחלט מציגים אתמול אנשי השב"כ והמשטרה לבית המשפט שורה של עבירות שכל אחת מהן היא חמורה בפני עצמה, ועל כל אחת מהן אפשר לקבל, אם מורשעים בסופו של דבר, שנות מאסר רבות מאחורי סורג ובריח. כן, עוד מילה אחת, באשר למיקום שלהם, איפה מחזיקים בהם עכשיו ובאילו תנאים, האם כל אחד בנפרד לשם גיוון, ומצבו של זביידי שנזקק לטיפול רפואי. אז הם נחקרים על ידי השבק, מוחזקים, אנחנו לא יודעים בדיוק איכן, אבל להבנתי באחד המתקנים כאן באזור הצפון. נחקרים כל אחד בנפרד, ראינו אתמול גם בערכת המעצר שלהם, שבעצם הקפידו מאוד שכל אחד הובא בפני השופט לחוד כמובן, הם לא נפגשו בבית המשפט, כל אחד הובא בנפרד. וזכריה זביידי אכן היום יובצה החוצה מהחקירה שלו ויובא לבית חולים בשביל לקבל טיפול. אנחנו הבנו שהוא מגיע לבית חולים רמב״ם בחיפה, לאחר מכן, כאשר כנראה המידע הזה דלף החוצה, עושים איזשהו שינוי ויביאו אותו לבית חולים אחר, שאנחנו עדיין לא יודעים בדיוק איזה בית חולים מדובר. הוא יעבור שם להבנתי סדרת בדיקות, יקבל איזשהו טיפול רפואי. שמענו גם את הדברים של סנגורו עורך הדין אביגדור פלדמן, שהביע חשש לשלומו וחשש שהוא הותקף על ידי כוחות הביטחון. הדבר הזה כמובן מוכחש לגמרי, אומרים גם בזמן המעצר עצמו לא היה שום אימות עם זכריה זביידי, והוא לא נפגע במהלך המעצר, אולי נפגע קודם לכן במהלך ההימלטות. אני לא יודע עד כמה מצבו חמור, אין לנו שום אינדיקציה שקרה משהו חמור איתו במהלך החקירה או שידרדר מצבו הרפואי. אני חושב שגם בגלל שהטענות האלה עלו, רוצים ללכת כאן על בטוח, להביא אותו לטיפול רפואי אצל גורם שהוא מחוץ לשירות בתי הסוהר, גורם באחד מבתי החולים, בשביל שלא יוכלו לטעון בעניין הזה בהמשך. כן, גם כשלא לא תהיה יכולת לטעון שפגעו בו אחרי, וגם כנראה שגם מערכת הביטחון מעדיפים אותם חיים איתם מטעמים ביטחוניים ולא רק מטעמים בריאותיים. גרדה, תודה רבה לך, חן, על הדברים. עמרי חיים עכשיו איתנו באולפן. עמרי, שלום לך. עושה רושם לפחות מכאן בעין בלתי מזוינת שהניסיונות של הג'יהאד האיסלאמי ושל החמאס ובכלל של גורמים מציסים ברשות ומחוץ ברצועה להבעיר את השטח בעקבות הלחידה לא ממש מוצלחים, לפחות לעת עתה. זה רושם נכון, והם באמת לא מצליחים בשטח. אם נביט נאמר על יום שישי ויום שבת, זה לא צולח. לכאורה יש כאן הכל, יש כאן סוגיה בלב הנרטיב הפלסטיני, האסירים הפלסטינים. היה לנו את יום שישי, יום שאנחנו יודעים שהוא מתוח גם ככה, ואת אותם איומים וניסיון להעלית את הרוחות, וזה לא מצליח. למה זה לא מצליח? תשובה ישירה וכנה, כי כנראה זה פשוט לא מצליח. יכול להיות שבאירועים אחרים, בהינתן גורמים אחרים ומשתנים אחרים בשטח, זה היה מלגית. אם היו נהרגים תוך כדי לחידה, זה הייתה תמונת, אפשר להניח שאתה תמונת מצב אחרת. אני מניח שכן. כלומר, בישראל פעלו בחוכמה מהבחינה הזו שנתפסו חיים, או לא חשבו שלהרוג אותם עם מטרה ששווה לעמול עליה. פגיעה בהם בהחלט הייתה מציסה, ככל הנראה, הייתה מציסה, כי איננו נביאים את השטח יותר. גם שמענו איומי בדיוק על הדבר הזה מצד הג'יהאד האיסלאמי. אם נשווה את מה שקורה עכשיו לניסיונות הלהטה האלה מעזה, למה שהיה בשומר חומות, אולי אפשר לומר שבשומר חומות היה גם אלמנט דתי סביב מסגד אל-אקסה, וזה אולי איזשהו רגש חזק יותר בצד הפלסטיני, אולי, מחקרים יגידו, מאשר הנושא של האסירים הפלסטיני, אבל כמו שאת אומרת, הם לא מצליחים להעלית את השטח בשלב הזה. ודובר הרבה על הרשתות החברתיות, התמונות המזויפות שלהם, צוהלים אחרי לחידתם, פורסמו גם כן. מהבחינה הזו, זו זירה משמעותית, מלבה, קובעת, או היא מתקיימת, אבל היא לא משפיעה. אני חושב שהיא כן משפיעה. אני, שוב, זה צריך להיות איזשהו מתכון מסוים בכדי שהיא באמת תשפיע על השטח. הגלילה הזאת שאנחנו רואים עכשיו, התמונות האלה של אותם לבבות שבורים מהרשתות החברתיות, זה מסוף השבוע, אותם לבבות שבורים והבעות עצב על המעצרים של ארבעת האסירים. אנחנו גם יכולים לראות את התמונות שלהם מחייכים. הם כמובן, כמו שאמרת, לא חייכו במציאות, והעצב הזה כן משפיע על משהו במציאות. היום בג'נין שביתה כאות הזדהות ועצב, כמו שאמרנו, על מעצרם של האסירים. אני רוצה להשמיע לך קולות מג'נין שמדברים על השביתה הזאת, וגם איום ממפי ג'נין, ממחנה הפליטים של ג'נין, מה יקרה אם כוחות צהל ייכנסו לתוך המחנה. הנה. نحن في حركة فتح قررنا الدعوة إلى إضرام شامل وطبعا هذا كان مطلب شعبي لأن الشعب ساد نوع من الحزن والألم نحذر العدو من اجتياح أو اقتحام هذا المخيم ونقول للعدو
إذا دخل أحد الأسرى المطاردين الفارين من السجن سنحميهم بأنفسنا ودمائنا وأولادنا ونساؤنا. היו, אני רוצה לומר בג'נין, קולות נוספים שתכף אנחנו נחבר אותם לשיחה עם אירן זינגר, ואמרו לתושבי נצרת, אחרי שמשפחה אחת סייעה בלחידתם של שניים, אתם לא רצויים כאן, אל תבואו לכאן, בינינו לביניכם כעת אין כלום לאחר שהסגרתם אותם. כן, וזה מעניין מפני שאנחנו יודעים שערביי ישראל הם עורק מאוד משמעותי וראשי, בעיקר כלכלי, בג'נין. המעבר דרך מעבר ג'למה מספק הרבה מהכסף של ג'נין. הייתי שם לפני כמה ימים, הוא סגור ומסוגר, והם באמת מחכים, הם ממש מחכים לערביי ישראל שישובו לג'נין בכדי שהם יוכלו לשוב לעבודה. ולא כרגע. עכשיו, ברשותך, בוא רגע נעבור לרצועה. משם נורית אתמול רקטה לכיוון שדרות ויישובים נוספים. צה"ל מגיב הלילה לאותה רקטה. זו רקטה שצריך לייחס אותה גם לאירועי לחידה, או בעיקר לעובדה שהכסף עדיין לא הגיע, הכסף הקטרי. אני חושב ש... אפשר ועדיף לשייך אותם לאירועי הלחידה. זה היה יום אחרי יום, גם בשישי וגם בשבת, ראינו ירי רקטי, וירי רקטי במקביל לאיזושהי תסיסה לא מאוד משמעותית, גם ביהודה ושומרון למעשה, מחאות שראינו ברחבי יהודה ושומרון של פלסטינים. אני חושב שזה מין, משתמש במילה, טפטוף קטן מעזה, בניסיון אולי להתחבר למה שקורה בגדה המערבית מעזה, שוב, אותם ניסיונות של עזה, להתחבר למה שקורה בגדה המערבית ולהראות אנחנו כאן משמרים ושומרים על הסוגיה הפלסטינית. ואם דיברת על הכסף הקטרי, האום היום מודיע, תור ונסלן, השליח למזרח התיכון, שליח האום למזרח התיכון, מודיע שמחר יתחילו בחלוקת הכסף למשפחות הנזקקות בעזה. זה שליש מהסכום. זה שליש מהסכום, כן, זה 10 מיליון. הכסף של פקידי חמאס ביום שישי, אנחנו מבוסרים בידי השליח הקטרי, מוחמד אלימדי, שהוא לא יגיע. כסף שהרשות הפלסטינית כבר הסכימה להעביר לפקידי חמאס, היא נסוגה מההסכם הזה, ולמעשה זה בטל ומבוטל. הוא אומר ביום שישי, אנחנו נחפש דרכים אחרות להעביר את הכסף, וזה כן גורם שצריך לשים לב אליו, שיש בו אולי להסלים את השטח בסיטואציה כזו או אחרת. אין התבטאות משמעותית מצד חמאס שאומרת, אתם לא מעבירים לנו את הכסף, אנחנו נסלים את השטח. הם בינתיים לא עושים את זה, ישנו עדיין שקט, אולי ניסיונות מאחורי הקלעים כן להעביר את הכסף הזה, אבל צריך לשים לב לעובדה שהכסף לפקידי חמאס, משהו שהוא מאוד חשוב לחמאס, לא יעבור, ככה אנחנו מבינים, מהשליח הקטרי. אוקיי, תודה רבה לך. תודה. עמרי. אירן זינגר, שלום. שלום, ערב טוב. אני מניחה שאתה יודע מי אותה משפחה שעשתה את המעשה הנכון וטלפנה למשטרה, יש כאן חשודים ליד הבית שלנו, אבל אם אתה יודע, אז לא מעט אנשים יודעים, ולא כולם התפעלו מהמעשה של אותה משפחה, עד כמה הם בסכנה הם בכלל. בוא נאמר שלא הייתי מתחלף איתם, דבר אחד. דבר שני, אני חושב שצריך לחדד פה נקודה מאוד חשובה. ואת זה נדמה לפעמים שהחברה היהודית לא מספיק רואה, וגם ובעיקר לא החברה הפלסטינית, בעיקר אותם גורמים פלסטינים שמקללים ומנעצים ומגדפים את הציבור הערבי בכלל ותושבי נצרת בפרט, על רקע זה שהם בגדו לכאורה בעם הפלסטיני ובאסירים בכך שהלשינו ומסרו את מקום הימצאם או מקום מסתורם של לפחות שניים מהנמלטים. כי נצרת, כמו יישובים ערביים אחרים, גאולה, היא מקום מאוד מפוחד, מקום מרושת במצלמות, יש שם הרבה מאוד פשיעה, ולכן הניסיון לבוא ולומר, לבוא ולחנות, לעשות תחווין, תחווין בערבית זה לומר שמישהו בוגד, לבוא ולומר שמישהו בוגד רק בגלל שמסר מידע לשלטונות הישראלים על מקום המצאם של האסירים, גם אם יכול מאוד להיות שאותה שיחה הייתה, יש לנו פה ברחוב פושעים, אנחנו מבקשים שמישהו יבוא, יש לנו חשודים ברחוב, אנחנו לא יודעים מי הם, שמישהו יבוא ויעזור ויתפוס אותם, או שלפחות יברר מי הם. וזאת הנקודה החשובה, כלומר, את רואה פה איך המצב הנפיץ מאוד בתוך הרחוב הערבי, החשדנות, החשד או החשש מפגיעה, מאלימות הגואה, איך זה מתנגש גאולה עם הסיפור הזה של האסירים. בתוך כל זה, על רקע כל זה, בייחוד אחרי מה שראינו בסוף השבוע, בתוך הרשתות החברתיות, מלחמה, מלחמה של ממש, חזית של ממש, התקפות חסרות תקדים, מילים קשות מאוד שמותחות בתושבי, באזרחי ישראל הערבים, מה שנקרא ערב תמני וארבעין, ערביי 48, שמגיעות בכיוון ערב סבא וסיטין, ערביי 67. תראי, הסיפור הזה מתחיל כבר ב-48, אחר כך הוא קצת משנה כיוון ב-67, אבל מי שחושב או מי שאומר שכל הפלסטינים הם מקשה אחת, מהים ועד הירדן, טועה, והמלחמה הזאת... טועה ואינטרסנט, ויש לו אינטרס להטעות.
בהחלט כן. ועל רקע כל זה מתחילות השמועות והפייק ניוז. למשל, תכף נדבר על זה, פייק ניוז על כך שאחד האנשים או אחד השוטרים שלחדו את השניים האסירים סמוך להר הקפיצה בנצרת הוא לכאורה ערבי. פורסם איזה שם שלו, פורסם השם שלו ברשתות, הראו תמונה, ומה את רואה שם בתמונה הזאת? בחור שעל השם שלו, או שוטר שעל השם שלו רשום שם עברי מובהק. זה לא מנע מהרשתות החברתיות. הוא בטח עשה את זה בכוונה, הוא בטח הסווה את זהותו. זה מין טריק כזה ששוטרים עושים, כנראה. תראי, לא, אבל מה שאתה מספר עכשיו מעיד, המצוקה, אז זה שאתה כל הזמן צריך להיות זה שמוכיח, אין לי אחות, לא הייתי סייען, לא שיתפתי פעולה, עשיתי מה... מעיד על מצוקה מאוד קשה, בין הפטיש לסדן. אין ספק. כשיש גורמים יהודים שמאשימים את הערבים שהם שסייעו לאסירים להימלט, ומצד שני הפלסטינים בשטחים מאשימים את הערבים שהם בגדו והלשינו לשלטונות הישראליים, אז זה באמת בין הפטיש לסדן. ועל רקע כל זה, בין למשפחת זריירה. משפחת זריירה זו אותה משפחה שמייחסים לה שאחד מבניה הוא אחד השוטרים שלחדו את האסירים. לא היה ולא נברא. אבל זה לא משנה. הפיצו את השבועה, את השם שלו, והפיצו תמונות שבכלל לא קשורות אליו. בין למשפחת זריירה, פאדי זריירה, מתייצב אל מול המצלמות. אגב, הם לא מתראיינים לתקשורת העברית, הם לא, כמעט לא מתראיינים לתקשורת הערבית, הם מעלים פוסטים, בואי תראי למשל אחד מהם, שבו הוא אומר, תפסיקו עם הפייק ניוז הזה, וזה, הוא אומר, יוביל לפיטנה. פיטנה זאת מלחמת אחים. יש מישהו, הוא אומר, שמנסה מלמעלה לגרום לנו, הערבים בישראל, לריב איתכם, הערבים מחוץ לישראל בשטחים. הנה הדברים שלו. فرجاءً يا جماعة قبل نشر اي فيديو قبل نشر اي صوره قبل نشر اي معلومه اتاكدوا من انه هاي المعلومه صحيحه لانه الفتنه اشد من القتل ميزوتو مشو ملمالا אותו מישהו מלמעלה, בוא, זאת נקודה מעניינת. לא חסרות קונספירציות, ולא חסרות, לא חסר פייק ניוז גם כאן. יש האשמות גם בין השאר אלינו, התקשורת העברית. לא כולנו, אבל חלקנו מואשמים בתקשורת הערבית כאן בארץ, על כך שאנחנו בכוונה מספקים מידע, או מעבירים דיווחים על כך, שערבים מתוך ישראל מסרו מידע על מקום ממצם של האסירים, כדי לסכסך בין הפלסטינים של 67 לערבים של 48. בואי תראי עוד דוגמה של תושב נצרת, שאומר למצלמה, תקשיבו, אתם לא מבינים, ג'וואסיס, מרגלים, או עומלה, סוכנים, יש בכל מקום, לא רק בנצרת. למה אתם נטפלים לנצרת? בואי תראי את הקטע הזה. תם ליום אעתיקאל אסירים, فك الله أسرهم بالنصر الخبر بيقول إنه في واحد وزع عليهم من النصر في عنا عملاء بالنصر في بيافة النصر يعني بيافة النصر وفي بكل بلد عربي وفي بالأراضي المحتلة وفي بالقدس فعش أنت تيجي تتهم أهل النصر وتقول النصر وفي ناس تستغل أنا بحبكم وأنتوا بتحبونا وانتبهوا لهدول اللي بدزوا وبكبروا الفتنة بكل محل موجودة العمالة والرزالة والوطاوة والانبطاحي ובכל בלד פי לוטנין, חווליית בכל העמלה. עוד פעם, פיטנה, מלחמת האחים, זה למעשה מה שגורסים, מי שמנסים להדוף את הטענות ואומרים, אנחנו לא בוגדים, לא בגדנו. נגמרנו הזמן, רק עוד דבר, מבחינה הזו, זה כן אירוע מכונן, נכון? זה כן אירוע שמשנה, בעצם העובדה שהוא גלוי בו על פני השטח, יכול להיות שהכל קיים ומבעבע עוד קודם, אבל את זה רואים. במילה אחת, הרשתות החברתיות. כלומר, ברשתות החברתיות, הפלסטינים בשטחים, בגדה וגם בעזה, מעיזים היום לומר לערבים בישראל, אתם כבר לא חלק מאיתנו, לא כולם, אבל אתם, אלה שמסרתם מידע, אתם ישראלים לכל דבר. כן. והערבים מתוך ישראל, שמנסים לשכנע את המדינה, או לפחות את חלקה, שהם אזרחים ישראלים, אומרים, אנחנו גם שלכם וגם שלכם. אנחנו צריכים להחליט לאן אנחנו משתייכים יותר. תודה רבה לך, אירן. ממש באותו עניין מצטרף לנו חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת. שלום לך, חברת הכנסת סלימאן. שלום, גאולה. שלום. את שמחה על לכידת ארבעת המחבלים? שמחה? כן. אני חושבת כל הנושא של איך שתקראי לזה, בריחה, לכידה, אחר מכן, אמור להעלות אצלנו הרבה מחשבות יותר מאשר רגשות. רגע, אני חושבת שאנחנו... לא, אבל זה לא מה ששאלתי. תכף אני אתן לך להתייחס כמובן לרגשות ולמחשבות. אני יודעת מה את שאלת, אני עונה מה שאני רוצה לענות. האם את מברכת על לכידתם של ארבעה מחבלים? אני יודעת מה שאת שאלת.
אני מסרבת לסוג הזה של שאלות של את מברכת, את מגנה, את מרגישה ככה. זה אמור להיות ככה, מאוד פשוט, מדובר בארבעה מחבלים התפקיד שלנו, שמעורבים התפקיד בפיגועים שלנו רצחניים. כפוליטיקאים, זה אמור להיות קל לסמוך על יחידתם. אני חושבת שמה שצריך לשאול אותו בתקופה הזו לאחר מה שקרה, זה מה העניין של האסירים, הששת האסירים האלה, שהצליחו לברוח מתוך הכלא, ואחר כך הצליחו ללכוד ארבע מתוכם, מה הוא אמור לעלות ואיזה שאלות צריכות לעמוד בפנינו? למה יש אסירים קודם כל? ואיך יכול למה? להיות כי מי שמבצע שאסירים פיגוע טרור, הוא יושב בכלא. עליהם, זו המשמעות של אסיר ביטחוני בדרך כלל. אני חושבת, לא. אני חושבת, גאולה, שצריך לשאול למה יש כמיליון אדם פלסטיני משנת 67 ועד היום היה כבר בשלב בחיים שלו אסיר. למה יש היום 4,000 אסירים פלסטינים, מתוכם 40 נשים, 140 ילדים, חלק גדול מהם יושבים על דברים, החלק הכי גדול יושבים על דברים שהם לא מגיעים לשלבים של רצח. אני חושבת שזה ברור מאוד. אבל את אין לך את הכלים לדעת את זה. אבל זה הוא עניין הכיבוש. חברת הכנסת סלימן, כיבוש זה דבר אחד לתפיסתך. מדובר בארבעה אנשים. אני פשוט מחזיקה פה את הסעיפים בהם הם הורשעו. אין ויכוח שמדובר בארבעה מחבלים. יכול להיות, יכול להיות, את יודעת מה, אני איתך. רגע, רק תני להשלים בבקשה. שמבין 4,500 אסירים ביטחוניים, יש גם כאלה שלטעמך, ואולי גם לטעם נוספים, לא צריכים לשבת בכלא. אבל על אלה אין שאלה בכלל. מדובר באנשים שהיו מעורבים בפיגועים רצחניים, וחלקם, לפחות אחד מהם ישב בכלא, לפחות שניים מהם, ישבו בכלא יותר מפעם אחת. אז איך אפשר להגיד משהו שהוא לא כן? אלה מחבלים, אולי אחרים לא, על יחידתם לסמיכה. אפשר להגיד, להשחיל מילה. כן, אפשר בבקשה. להגיד קודם כל, שהאנשים האלה יושבים, כי הם חיו במצב שהוא קודם כל כיבוש, וזה לא לדעתי. לא, זה לא בגלל זה הם בכלא. זה לפי כל החוקים הבינלאומיים, זה לפי כל ההחלטות הבינלאומיות. ישראל כובשת את השטחים הפלסטינים מ-67, אבל זה לא הדיון כולל שלנו. ירושלים, כולל עזה. אנחנו מדברים על הצירים, כן, על הצירים ביטחוניים. לא. זאת המחלוקת ביני לבינך. הם לא יושבים כי יש כיבוש. הם יושבים כי הם ביצעו פיגועי טרור. אתם רוצים לצמצם את הדיון רק בעניין אסירים שברחו. להפך, אני לא רוצה לצמצם שום דבר. אני רק טוענת שזה הדיון כרגע ישבו, ברעיון. ואני אומרת לך, אי אפשר להתנתק מהקונטקסט שגורם לאנשים. אז רגע, לשיטתך, אני רוצה לשאול אותך. לשיטתך. אני רוצה להמשיך ולהשלים את המשפט הזה. ואז אני אשאל, בבקשה. האסירים האלה, למרות כל העונשים של מאסר עולם, הם המשיכו את השאיפה שלהם לשחרור, לשחרור מדיכוי. אז מה הם המשיכו? לפני שנכנסו, הובילו מאבק לשחרור העם שלהם מהדיכוי ומהכיבוש, ובתוך הכלא המשיכו לחלום על החופש מדיכוי. אני חושבת שהגיע הזמן שאנחנו בתוך החברה הישראלית, שהחברה הישראלית תקשיב לרגע ותבין שדיכוי מביא רק התקוממות והתנגדות. אני רוצה אבל לשאול אותך בכל זאת, האם את חושבת שאותה משפחה שראתה שניים מהם לא הייתה צריכה להסגיר אותם? לסייע לתפוס אותם? לא חשוב מה אני חושבת. זה כן חשוב מה את חושבת. זה ועוד איך חשוב, את חברת כנסת בישראל. אני שואלת את השאלה. אני שואלת את השאלה. האם הם לא היו צריכים להסגיר אותם? לא, אני יכולה גם לשאול שאלות. למה החברה הישראלית כל כך חוגגת על מצב שבו משפחה מסרה מידע? אין פה שום... מה זה מסרה מידע? היא תפסה... לא פעם ראשונה שקיימים אנשים שמוסרים מידע. וזה מה שכל אזרח אמור לעשות, לסייע לתפוס מחבלים. אני חושבת שזאת לא, לצערי הרב. אבל תראי, יכול להיות שאתם... לצערי הרב, זאת לא פעם ראשונה. זאת לא פעם ראשונה. אני לא יודעת מי התקשר, אני לא יודעת אם זאת משפחה אחת. התחיל הסיפור בעשרות ומאות שהתקשרו. ככה בהתחלה אמרו. אחר כך זה הצטמצם. אבל מה לא בסדר בזה? למשפחה. מה לא בסדר בזה? אם אדם חושד באנשים ליד ביתו, הוא לא אמור להתקשר למשטרה? אפילו אם הוא לא יודע שהם מחבלים. קל וחומר כשהוא יודע שהם מחבלים. את יודעת כמה טלפונים על חשודים
זה נשמע כאילו תומכת במחבלים. את יודעת כמה טלפונים על חשודים ועל אנשים שיורים לתוך הבתים שלנו מגיעים למשטרת ישראל והיא לא עושה עם זה כלום? תראי, למה לא מדווחים על הדיווחים האלה? יכול להיות שאתם אנחנו, פה... החברה שלנו שוטטת דם, והטרוריסטים הפנימיים שמפעילים את הפשיעה נגד האוכלוסייה הערבית ממש לא מעניינים את המדינה לא. כבר שנים, ולא מעניינים אף אחד שמקבל החלטות. טיפול... על זה צריך גם לדבר. בוודאי שצריך לדבר על זה, אבל שוב את מחברת פה בין דברים שעל פניו אין בהם קשר. אני מדברת איתך על הבריחה ולשם כך התכנסנו. ויכול לא, להיות, לא. אני שואלת אותך חברה כזאת... יש קשר וקשר הדוק. אני רוצה לשאול אותך, אבל האם... יש קשר הדוק, גאולה. יכול להיות גאולה, שאתם אתם ברשימה המשותפת לא הבנתם מה שאולי הבינו ברעם, שהחברה הישראלית שדיברנו עליה קודם עם אירן זינגר, שנמצאת בין הפטיש לסדן, יכולה לעשות שני הדברים בו זמנית, גם להעוד את המאבק הפלסטיני וגם להסגיר מחבלים כשהם חושבים שמחבלים נמצאים ליד ביתם ואלה המבוקשים, יכול להיות גם וגם? אלה ההגדרות שלך גאולה, אני לא מסכימה לא לאמץ לא את הטרמינולוגיה הזו ולא את הניתוח הפוליטי שאומר שמישהו השכיל בזה שהוא זכה לתוך ממשלה שעדיין מתנהלת באותה צירה כמו הממשלה הקודמת, הוא זה שהשכיל. אנחנו אלה שהובלנו כל הזמן את הקו הפוליטי שגם מצד אחד כן. עומד לצד מאבקו של העם הפלסטיני, העם שלנו כן. לפטר מכיבוש, שמצדד okay. בביטחונם של כלל האזרחים במדינת ישראל okay. ושמבין שאנחנו כן אזרחי המדינה. נגמרנו הזמן, אני חייבת לשאול אותך שוב לסיום. זה ההבנה שלנו. אם חלילה אחד מהשניים שעדיין נמלטים יגיע אל מפתן ביתך, לא תסגירי אותם? נו באמת. לא באמת. אני אסגיר אותם, ואת? מה זאת אומרת השאלה הזו? למה את צריכה לשאול אותי שאלה כזו? כי לא הצלחתי להבין מזה שאת לא תומכת בהסגרתם. אם יגיע לביתי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. כשתפסיק התקשורת הישראלית להתייחס אלינו בצורה שבה עכשיו מתקיים הרעיון הזה, אני... מתראיינת על תקן פוליטיקאי. נכון, ולכן אני... אני צריכה להביא את הניתוח שלי ואת העמדות שלי כלפי אירוע מסוים. אז זו לא תשובה קלה? אני לא חייבת לענות על ספקולציות ועל תאוות התקשורת הישראלית, להבין עד כמה אנחנו יכולים לרצות את דעת הקהל הישראלית. אני חושבת שהגיע הזמן. אני אמרתי את דעתי בצורה הכי ברורה. אמרתי את דעתי שאני חושבת שהמצב המסובך וכן המאוד מורכב שאנחנו נמצאים בו החברה כן. הערבית הפלסטינית בתוך מדינת ישראל, זה שאנחנו חלק מעם שנמצא תחת כיבוש כן, מהמדינה נסכים, שאנחנו אזרחים נסכים בה. על זה שהמצב לא מורכב קל, אבל לא נסכים על המסקנות. ידענו כל הזמן לנווט את דרכנו אוקיי. לפי ערכים אנושיים, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. תודה לך. תודה. טוב, מיכאל שמש כאן איתנו. מיכאל, שלום. היי, גאולה. אני רוצה במילה אחת על הרעיון הבאמת מעניין הזה עם חברת הכנסת סולימאן, תומא סלימאן. היא לא נתנה תשובה על השאלה בסוף. לא רק על זה. כן, לא אבל... האם היא שמחה על לחידתם, לא האם הייתה נוהגת נכון, כמותם. אבל האם... השאלה הזאת היא שאלה באמת קריטית, כי בסוף השאלה אם אתה היית מוכן לעבור לחוק בצורה בוטה ולסייע למחבלים שבורחים מהכלא, והיא לא נותנת תשובה. אתה יודעת, אמרו חכמנו ז"ל, תשובה כהודעה. זאת אומרת ש... אותם מחבלים שנתקלו בערבים אזרחי ישראל שהתלוננו לרשויות, שהרימו טלפון למשטרה והזעיקו אותה, אם הם רק היו נתקלים בחברי כנסת, במקרה הזה של הרשימה המשותפת, אבל יכול להיות שגם מרשימות אחרות, אז הם היו כנראה לא מקבלים לא לחינם שאלתי אותה על, על, על ההבדל בינם לבין רם, שאני לא יודעת מה היו עונים באותה סיטואציה, אבל דומה, שמה שרם הצליחו לפצח זה העובדה שהחברה הערבית יכולה לחיות עם גם וגם רוצה להילחם על מה שמגיע לה. זה לא סותר את הדל המאבק הפלסטיני, וזה לא בהכרח מה שקרה לרשימה המשותפת. אבל רק המילה אחת על רם, עולה השאלה מאוד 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 משמעותית. איפה היא בשבוע האחרון? לא שמענו אותה. וגם השתיקה שלה מתפרשת כסוג של
תמיכה כזאת או אחרת מסויגת עם אותם מחבלים שמחו מהכלא. אוקיי, בוא נדבר על דברי, ממש באותו עניין, על מה שאמר ראש הממשלה נפתלי בנט בפתח ישיבת הממשלה. אני רוצה להתייחס לשני דברים. הוא מדבר על כך שחלק ממערכות המדינה התנוונו בשנים האחרונות, וצריכות לעבוד תהליך של ייעול, והוא מדבר על כך שצריך מינויים איכותיים בהתאם לפרמטרים מקצועיים בלבד. למשל, בארגון ביטחוני הוא אומר כמו השב"ס. אני חושב שזאת אמירה דרמטית, גאולה, של ראש הממשלה הבוקר. בפרט האמירה הזאת שמדברת על מינויים מקצועיים, יש כאן יותר מהקיצה. כלומר, קטי פרי, הוא אומר, היא לא מינוי מקצועי. מנציבת שירות בתי הסוהר, קטי פרי, שבימים האחרונים, בממשלה האחרונה, מביאים אי שביעות רצון מהתפקוד שלה. ורומזים גם שהמינוי שלה היה מינוי פוליטי של אבישג, מינוי פוליטי של הממשלה הקודמת, ובהקשר הזה בהחלט יש ביקורת חריפה מאוד שנשמעה, ובנט היום נותן איזשהו גיבוי לאותה ביקורת, ואומר צריך שהמינויים יהיו מינויים מקצועיים, ואני חושב שהאמירה הזאת של בנט היא מאוד שנויה במחלוקת, כי אפשר לחשוב שהממשלה החדשה שלו, כל המינויים שלה עושה רק בצורה מקצועית. אני מזכיר לך, גם מינויים שראינו של יאיר לפיד, גם מינויים שראינו בתקווה חדשה, שהם לא בהכרח היו מינויים מקצועיים, כפי שבנט מכנה אותם, אז זה הדברים ש... רגע, אני רוצה שנייה לצרף הדברים של בנט, גם דברים שאמר היום השר עומר בר-לב לוויינט, להטיל השומפל בי, בין היתר, הוא שואל אותו, אתה סומך על נציבת שב"ס, והשר בר-לב, השר ביטחון, אומר, בטווח הקצר, התשובה היא כן. שזה אומר, אני רוצה להרוף את... עכשיו, מה זה טווח קצר? האם היא תשלים את הכהונה שלה כנציבה? האם טווח קצר זה אני מצפה שתשימי מפתחות ותחסכי לי את הזריקה שלך? זה אומר, ייקח לנו קצת זמן להזיז אותה מהתפקיד, ובינתיים אין לנו ברירה אלא לסמוך עליה, זה התרגום. וכאמור, זה גם הדברים של השר עומר בר-לב, זה גם הדברים של ראש הממשלה היום. אבל נוסף לכל העניין הזה, תחילת הדברים שהזכרת שבנט אומר, הוא בעצם מפנה אצבע מאשימה כלפי בנימין נתניהו, כלפי הממשלה הקודמת, אמנם לא נוקב בשמות, אבל הוא בהחלט אומר שהיו כאן מערכות של המדינה שהתנוונו בשנים האחרונות, אנחנו נפעל כדי לתקן אותם, שזה בעצם, שוב, אולי אתה... יש בזה איזשהו צדק מסוים, כי בכל זאת, מי שניהל את המערכות האלה בשנים האחרונות, באמת היה נתניהו והממשלה שלו, אבל יש בזה גם איזושהי בריחה מאחריות, כי בכל זאת, האירוע הזה קרה במשמרת של נפתלי בנט. בשורה התחתונה, מסכים ראש הממשלה בנט על כך שתוקם ועדת חקירה, שבעצם תבדוק את האירועים האלה. בואי רגע לפני שניפרד, נראה אירוע היום בוועדת הפנים של הכנסת. היושב ראש הוא ווליד טאהא. אני אפילו יודעת אם זו כותרת מה שנראה עכשיו. זה נראה לי כמו שגרה צפויה, לא? כן, זה, אני חושב, התמונות השגרתיות שצפויות להגיע, כנראה גם בהמשך מאותה ועדת הפנים של הכנסת. אנחנו מדברים על האירוע שבו בעצם נכנס ווליד טאהא לכהן כיושב ראש ועדת הפנים של הכנסת, והדברים שאיתמר בן גביר אומר, את הדברים הם מאוד קיצוניים, אבל בהחלט הם נועדו לשים זרקור על ההיעלמות של חברי רשימת רע"מ מהרדאר בימים האחרונים. בואי נראה קטע קצר מהדברים האלה. חבריי חברי הכנסת, איך אתם לא מתביישים לבוא לכאן, לברך, לפמפם? אתה ביקרת, אתה הזדהית עם טרור. ב-30.3.18 אתה פרסמת תמיכה בסוריה. אתה אמרת, אחי, תרים את הדגל הסורי מעל הבית שלך כל שנה. אלוהים יברך אותך. תניף את הדגל עד כיבוש הגולן. אתה יושב ראש ועדת הפנים של מדינת ישראל. כן. אז זה הצגה, כן. כן, זה הצגה של בן גביר, אבל בכל זאת, גם באמת חשוב שוב לשים לב לזה שחברי רשימת רע"מ, אולי באיזושהי הנחיה, חלקם ממש מפנים למנסור עבאס, ששואלים אותם מה קורה, אומרים להם, לכו למנסור עבאס, אנחנו לא מדברים, לא מתבטאים בעניינים של הימים האחרונים, ואני רוצה גאולה לסיום. לקנח? כן, ממש לקינוח. את יודעת, זה, אומרים, זה לא נושא חשוב, מה אתם מתעסקים בקטנות? אבל אנחנו יש אנשים קטנוניים. אבל אז... זה לא, אבל זה לא אנחנו מתעסקים בקטנות, זה הארכיון שמתעסק בקטנות, ואני רוצה להזכיר לך קטע חגיגי מאוד, ואולי אפילו אופטימי, של ראש הממשלה נפתלי בנט, בישיבת הממשלה הראשונה, כמה דקות אחרי שהוא נהיה ראש הממשלה. אנחנו נתחיל את ישיבות הממשלה בזמן. מי שמגיע, מגיע, מי שלא מגיע, יאחר, אבל הישיבות יתחילו בזמן.
תראי, לא היה כאן כוכבית, לא היה כאן נשתדל, ננסה... לא, אמר, מי שלא מגיע יהיה אחר. כן, אבל הוא גם אמר, הישיבות התחילו בזמן, עכשיו תראה. כן. זאת לא הישיבת ממשלה הראשונה שהגענו היום, הכתבים, ולא רק כתבים, גם שרים, וכל מי שמשתתפים בישיבות הממשלה. כמה איחור דפקס? סליחה על הביטוי דפקס. כן, אל תתקשרו לתאגיד. כמה איחור, כן? היום האיחור היה בין 20 ל-25 דקות, אבל גם היו איחורים כבר של שעה. למה הוא מאחר? יותר מזה. עכשיו תראי, אני דווקא לא שואל את השאלה הזאת. אני חושב שראש הממשלה הוא עסוק, למרות שאנחנו מתייבשים שם לא מעט, ראיתי היום את שר החוץ, שר הביטחון, יושבים ומחכים דקות ארוכות לראש הממשלה, זה קורה. אבל פשוט תפסיק להבטיח ולהתחייב דברים בצורה כל כך, כל כך... תתחילו את הישיבות ב-11:20. תודה רבה לך, מיכאל. תודה, גברתי. הפסקה, מיד שווים. אמנון, מה אתה חושב שאתה עושה? לא, זה בסדר, אני רק מסתכל. זהו, שאין אני רק מסתכל. אתה רוצה אני רק מסתכל? תרכוש. זה כל השירות שהם נותנים בעיתון, ההסתכלות. אתה רוצה אני רק מסתכל? תרכוש. על גופתי. אנשים פה קונים בשקל, אני אקנה ב-17? איך אני אוכל להסתכל לעצמי במראה אחרי זה? איך יכולת עד עכשיו? קופה ראשית, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חוזרת לי הביתה. דופקים בדלת. פשוט החלטת לבוא ובד. קבלה הסדרה לתאגיד. מוכנים? Let's go! תסתכל, איזה טלוויזיה. שאלות יש לך אתה? בואי נעמי, בואי תראי איזה יפה פה. גם בשנה הבאה תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. שרון עידן, שלום. שלום גאולה, ערב טוב. בחולון, סמוך לבניין שאתמול פונה בשל חשש מקריסה, והיום הוא אכן קרס. אין נפגעים, צריך לומר. תראי, אין נפגעים, יש הרבה מאוד נזק שקשור לרכוש, אין נפגעים בנפש, וזה חשוב. בעצם גאולה, הסיפור הזה מתחיל כבר אתמול בשבת, כאן ברחוב סרלין בחולון. שני בעצם בניינים צמודים אחד לשני, 36-38, מרגישים בבניין גם קצת רעידות, רואים כל מיני דברים בעייתיים בקיר. קוראים למכבי אש שמגיעים לכאן ביום שבת, ובעצם מחליטים לפנות באותו הרגע את האנשים מהבניין, מתוך הנחה שמה שעלול לקרות כאן זה קריסה בכל רגע. אף אחד לא מאמין, אבל ממש יממה אחרי, אנחנו מדברים על לפני שעתיים וחצי, בזאת השעה 3, כאשר אין אף אחד בבניין, והוא לקראת, הייתי אומר, הריסה יזומה בעצם של העירייה, הבניין קורס פשוט כמו מגדל קלפים. אנחנו נמצאים גאולה במרכז חולון, וצריך להבין, זה לא בניין קטן, זה לא משהו ככה מינורי. מדברים כאן על 32 משפחות שגרות כאן, זה בהחלט משמעותי, ואפשר רק לדמיין מה היה קורה חלילה אם לא היו מקבלים את ההחלטה אתמול לפנות את כולם מהרגע להרגע. יש כאן הרבה מאוד תלונות של האנשים שגרים כאן שהם לא הספיקו לקחת דברים מאוד מאוד משמעותיים להם, ולא נתנו להם לחזור. אמרו להם, אתם יכולים לקחת ממש תרופות, דברים מאוד מאוד מיידיים באותו הרגע. למעשה כרגע הבניין קרס, אין דרך בכלל כרגע להתקרב אליו, כלומר כל מה שהיה בתחולה של אותן דירות למעשה הלך לאיבוד. וגאולה, אחת הבעיות הגדולות שכנראה היו כאן זה מה עושים עם אותן 32 משפחות. חלק מהאנשים אתמול הצליחו ללכת לקרובי משפחה, לחברים, ואנחנו רואים כאן הרבה מאוד אנשים שאומרים אנחנו לא יודעים בעצם מה יקרה. אני יכול אולי לבקש גם מסלבה ככה לקחת פה מסביב, אתם יכולים לראות כאן לא מעט כוחות של פינוי, של כיבוי, של חילוץ והצלה שנמצאים כאן, ובעצם מעריכים שהדבר הזה ייקח כנראה ימים ארוכים עד שאפשר יהיה בעצם לפנות מכאן גם את כל ההריסות, וגם כנראה לדאוג אולי לאנשים. אין ספק שדבר כזה, מחזה כזה, גם גורם לנו לחשוב מה חלילה עלול לקרות גאולה במצב של רעידת אדמה שלא תבוא, אבל כן, ממש מגדל קלפים שקורס כאן היום במרכז העיר, במרכז גוש דן, דבר די מדהים. גם את הבניינים הסמוכים לא מתכוונים לבדוק, אני מניחה שזה בתים מאותם שנתונים. נבנו באותם שנים. נכון, זה בעצם בניין של...
נכון, בניין שצמוד לו פונה אתמול בדיוק מהחשש שהדבר הזה עלול לקרות. אני מבין ואני רואה כאן הרבה מאוד כוחות, גם כרגע שמגיעים מהעירייה, עם הרבה מאוד אנשים שקשורים כמובן למחלקת ההנדסה, שיבדקו פה טוב טוב גם את התשתיות, גם את הבניינים הסמוכים, ויש כאן הרבה, ואלה בניינים ישנים מאוד. אנחנו מדברים על בניינים משנות ה-50 כנראה, אולי ה-60. אין ספק שהדבר הזה נגמר הפעם במזל גדול, כתוצאה מההחלטה המאוד מהירה של כיבוי, יש פשוט לפנות את כולם, אבל אני מניח שכל מי שגר כאן בסביבה בימים הקרובים כנראה יבדקו היטב את המבנים האלה שנראים ראויים מאוד, גאולה. תודה רבה לך, שרון. עמיחי שטיין, שלום. שלום, גאולה. היו עוד חלקים בישיבת הממשלה הזו, ואחד המרכזים עסק בקורונה, בניסיון לבלום את התחלואה, ואומר שם בנט, ראש הממשלה, אומר שם משהו כמו נגמרה לי הסבלנות, או נגמרה לנו הסבלנות? תמה הסבלנות שלנו ללא מחוסנים, והסיבה היא כמובן, בין היתר, הפער מאוד גדול בנתונים, רואים את זה באופן חד משמעי, אנחנו רואים שאחוז מאוד גדול מהמאושפזים במצב קשה, הם אנשים לא מחוסנים או שלא קיבלו את הבוסטר, לעומת אנשים מחוסנים באופן מלא. אז מה נעשה, אם תמה הסבלנות, מה נעשה להם? אז קודם כל, אין באמת יותר מדי מה לעשות. אז מה כלומר, אתה מרגיש יש לנו תו ירוק כרגע, לא אומרים מה הולכים לעשות, אבל אחד הדברים המרכזיים שכן מדברים עליו בישיבת ממשלה, זה אותו נושא של הבידודים בבתי הספר. נושא שאני חושב שגם אני וגם את יכולים להזדהות עם הנושא הזה היטב. אתם רוצים שעכשיו אני אפתח את זה ליבבות שלי, כי אני כבר בבידוד רביעי. אני בבידוד ראשון. בגן, בחודש וחצי. אותו גן, אותה ילדה. חודש וחצי יוצאת ונכנסת מבידוד. אז אני בבידוד ראשון, מקווה לא להגיע לשיא שלך. אז שרת החינוך יפעת שאשא ביטון מבהירה שבחודש הבא יצא הפיילוט כיתה ירוקה, שזה למעשה, אם מוצאים ילד מאומת באחד מהכיתות הללו או מהגנים, כל הכיתה נבדקת יום אחרי יום, ובעצם אם אין אף חולה מאומת, ממשיכים הלאה בצורה רגילה. כלומר, המאומת בבית, השליליים לומדים. נכון, והנקודה היא שלמעשה גם ראש הממשלה בנט וגם שר הבריאות הורוביץ מסמנים את המטרה עוד לפני שערכנו את הפיילוט. הם בעצם מבהירים, זה המודל שהולך להיכנס לפועל. כלומר, אנחנו לא באמת מחכים לפיילוט. הפיילוט יצליח, לא משנה מה יהיה, הפיילוט צפוי להצליח. ולכן, בחודש הבא, שוב, לפחות על פי ההבטחות היום, גם של ראש הממשלה בנט וגם של שר הבריאות הורוביץ, אנחנו צפויים לראות כן מהפכה מבחינת אותם בידודים במערכת החינוך. אנחנו מדברים על 140 אלף תלמידים שנמצאים עכשיו בבידוד, באמת מספר אסטרונומי. כאמור, זה אחד הנושאים. נושא שני זה שעולה, זה נושא נדבג, ואני רוצה להראות לך את הדברים שאומרת השרה מירב כהן במהלך אותה ישיבת ממשלה. היא אומרת את הדברים הבאים, למעשה, המדיניות שלנו בנדבג מקלה מדי, הווריאנט הבא יפגיע מנדבג. עד שמשרד הבריאות יעדכן את רשימת המדינות האדומות, הוא כבר יחגוג כאן, ובמילים אחרות, אנחנו רואים את המספרים, לדוגמה מאומן, אנחנו רואים יותר מ-1,400 איש מאומתים שהגיעו משם, ולמעשה די קשה לפקח על הבידוד, אז גם דיברו שם על הפרצה, בנט מדבר על כך שמנסים לחסום את הפרצה הזאת, צריך לומר, מדברים הרבה על הפרצה מנדבג, אבל לכולם ברור שאם יגיע וריאנט נוסף לישראל שישנה את התמונה, אז זה יגיע דרך נדבג. זה נקודה, צריך לומר, שעולה פעם אחרי פעם בישיבות ממשלה, אבל בנט מבטיח איזה נוסחת פלא לאיתור נגיף או לזה. אני רוצה לומר שסטטיסטית, מספר המאומתים שמגיעים דרך נדבג הוא משהו כמו 10% מכלל המאומתים. כלומר, 10% זה הרבה, אבל לא שם יגיע הבעיה. לא, נכון, אבל מספר המאומתים הוא לא הבעיה. הבעיה היא, זה עוד איזה וריאנט יצירתי מאיזה מדינה נוספת, כמו הווריאנט ההודי והדלטה והבריטי, ובסוף כולם הגיעו דרך נדבג, אז זו הנקודה המרכזית. כלומר, אפשר לפתור פה את המספר המאומתים, אפשר לבוסטר, אפשר חיסונים, אפשר הכל, אבל בסוף, אם יש איזה וריאנט חדש בחול, באיזה מדינה נוספת, נדבג היא הפרצה המרכזית, ומדברים על זה פעם אחרי פעם, אבל בסופו של דבר, שוב, לא באמת מצאו את פתרון הפלא למנוע כניסת ישראל. תעזור לי רגע בדבר אחד לפני שניפרד. בנט, בתגובה לדברים של ראש הממשלה, בנט, בתגובה לדברים של השרה כהן, אמר שהיא צודקת, ועובדים עכשיו על מנגנון של סריקה גנטית לכל מי שנכנס לישראל. מה זה סריקה גנטית? אני מודה שאני לא הצלחתי להבין עד עכשיו מה הכוונה, אבל בסופו של דבר מדברים כאן על איזה מנגנון קבוע. כלומר, שלא יהיה משהו חד פעמי, כלומר, שלא יהיה לך איזה וריאנט חדש, ואז רגע, אוקיי, איך מתמודדים, איך סוגרים את הפרצה הזאת, אלא בעצם איזה, בנט מחפש פה איזה משהו הרבה יותר קבוע והרבה יותר עקבי, שיהיה ניתן בעצם לנטר איתו את מי שנכנס לישראל, ולא כל פעם, כמו שראינו את השרה מירב כהן אומרת, אלא עדכן את רשימת המדינות האדומות, לשנות פה מתווים או שם מתווים, אלא לנסות ליצור איזה משהו, אולי איזה בדיקה
קבועה לנכנסים, שבאמת תוכל לאתר את אותם וריאנטים, בלי איזה צורך להתחיל לשחק במשחקים, כל פעם שיש איזה וריאנט חדש או מדינה אדומה חדשה, עדיין לא שמענו על הפתרון הזה, כן יש אולי את האמצעי בידוד של המשטרה, שאמור להיכנס לפועל אחרי שהיא אושר לידי הכנסת, אבל כרגע אין איזה פתרון פלא לאותם נכנסים דרך נתב"ג. טוב, אומר רק כך, אם נחזור רגע לתחילת השיחה שלנו, אז זה שהוא אמר שנגמרה לו הסבלנות, אז יומיים קודם אמר את זה הנשיא ביידן, שגם לא נגמרה הסבלנות ללא מחוסנים. והוא באמת החליט על מתווה מאוד משמעותי נגד אותם לא מתחסנים. אני רוצה לומר שזה פלגיאט, פלגיאט מוצלח, אבל פלגיאט, אתה פשוט... תודה רבה לך, מיכל. תודה. דוקטור טל ברוש, מנהל היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים אסותא אשדוד, ומרכז הצוות לטיפול במגפות במשרד הבריאות. שלום לך, ערב טוב. אהלן. המצב אצלכם? לא פשוט. הרבה מאוד חולים, הרבה מאוד חולים שמתאשפזים עדיין מדי יום, חולים מאוד קשים. כמה מהחולים המאוד קשים? כמו שאמרתי מקודם. מחוסנים וכמה לא? כרגע, אחרי שהמדינה בעצם עברה למבצע של המנה השלישית, יש מעט מאוד אנשים מחוסנים במנה השלישית שמגיעים עכשיו להתאשפז. הרוב המכריע זה אנשים לא מחוסנים בכלל, או פה ושם גם אנשים שקיבלו שתי מנות ועוד לא קיבלו, קיבלו שתי מנות מזמן, ולא קיבלו את המנה השלישית. בעצם בנקודה שאנחנו נמצאים עכשיו, מי שחוסן רק בשתי מנות ויכול היה כבר, או צריך היה כבר להתחסן מבחינת הזמן שחלף מהמנה השנייה, להתחסן פעם שלישית, כאילו לא חוסן בכלל מבחינת הפגיעה בו, הפגיעה האפשרית. לא, אנשים שלא חוסנו, אנשים שחוסנו לפני חצי שנה ומעלה, בשתי מנות, הם עדיין יותר מוגנים מאנשים לא מחוסנים בכלל. ללא ספק הם יותר מוגנים. אבל רמת החשיפה שלהם לנגיף היא משמעותית, והם כן מגיעים לעתים די קרובות, יש גם המון כאלה, אז הם כן מגיעים עם מחלה קשה ומתאשפזים, ואין מה להשוות בין הסיכון שלהם לסיכון המאוד שיורד, לאנשים שקיבלו את המנה השלישית, הסיכון יורד פי 15, אולי אפילו יותר. כן, אני רוצה לשתף אותך בדברים, אולי יצא לך לשמוע דברים די מדהימים שאמרה פרופסור גליה רב הבוקר בקלמן ליברמן, בכאן רשת ב'. היא דיברה על מצב שבו יש מצוקה של מקומות, מיטות אשפוז ביחידות טיפול נמרץ. והיא אומרת, מגיעים צעירים והנטייה היא לתת להם את המיטות משום שלהם יש יותר סיכוי להחלים ולהשתקם מהר. ופחות מיטות עבור קשישים מהם בשל אותם טעמים של תיעדוף למי שיותר סיכוי. והעניין הוא שהצעירים הם בדרך כלל אלה שאו לא חוסנו בכלל, או חוסנו באולי מנה. ודווקא מבוגרים שחוסנו כהלכה, הם אלה שנדרשים בעצם להמתין. גם אצלך המצב הוא כזה? תראו, זאת הבעיה, זאת בעיה אתית, אבל ההחלטה היא מאוד ברורה. אנחנו כרופאים לא יכולים להעדיף טיפול במישהו על סמך זה שהוא עשה בחירה שהיא בעינינו בחירה לא טובה. כמו שאנחנו מטפלים באנשים שמעשנים ויש להם סיבוכי אישור. אבל אם יש לך מיטה פנויה, לא תיתן אותה למי שעשה הכל על פי... אולי זו שאלה שלא אסור לשאול, אני לא יודעת. אבל על פניו, מי שהלך על פי כל מה שאמרת, התחסן שלוש פעמים, והגיע למצב שבו הוא צריך להתאשפז אצלך, משום שחלה בכל זאת, חרף העובדה שעשה את כל מה שאמור היה לעשות, לא הוא זכאי לאותה מיטה? זה, השיקול מי מקבל מיטה בטיפול נמרץ או איזשהו משאב רפואי הוא שיקול מקצועי, הוא שיקול לפי צורך ובסופו של דבר גם לפי מקומות. אנחנו מאוד משתדלים לא לעשות שיקולים שהם שיקולים, בוא נגיד, מוסרניים כאלה, האם זה אשמתו שהוא חלה או לא אשמתו לא, שהוא חלה. לא, אז אתה בעצם אומר הפרמטר הוא רפואי למי שיותר נכון סיכוי? אני חושב שזה פשוט לא נכון לעשות את זה. הפרמטרים הם רפואיים גרדה כן. למי שיותר סיכוי? נכון. אוקיי, ומהבחינה הזו כמעט תמיד לצעיר יש יותר סיכוי? זה נכון מאוד, זה נכון מאוד. חולים קשים שמגיעים למצב של טיפול נמרץ, כלומר הנשמה, הדבר הזה זה לא איזה בעיה קטנה שחולפת אחרי כמה ימים. מדובר על אשפוז מאוד ממושך, עם המון סיבוכים, עם פגיעה אנושה בריאות שיכולה להמשיך חודשים.
סיכוייו של אדם בין 80 או 90 להיגמל מהנשמה ולהגיע למצב שהוא אחרי זה חוזר לאיזשהו תפקוד סביר, מאוד מאוד קטנים, וכמובן הסיכוי הוא יותר גדול בבן אדם צעיר. הבנתי לגמרי, את אוהבת, לא אוהבת, נעים לך, לא נעים לך, ערכי, לא ערכי, זה המצב, וכך אנחנו מחליטים, מקובל. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי הדברים שאמר ראש הממשלה בנט על נדבג. האם יש איזשהו מנגנון שבאמצעות, הוא קרא לזה מנגנון סריקה גנטית, כך שכל מי שנכנס לישראל ניתן יהיה, ניתן יהיה לוודא שלא נושא איתו את הנגיף? יש דבר כזה? תראו, אני מניח שהכוונה היא על ריצוף גנטי מלא של הנגיף, ולמעשה זה משהו שכבר בזמנו הוחלט עליו, שכל המקרים החיוביים שיעברו דרך נתב"ג, יעברו ריצוף מלא, ריצוף מלא, הכוונה שלוקחים את אותו וירוס שמבודד מאדם חיובי, ובודקים את הרצף הגנטי שלו עד הסוף בשביל לדעת בדיוק באיזה וריאנט, כולל אם זה וריאנט לא מוכר. כרגע, בגלל עומס אדיר של מקרים חיוביים, אז קשה לעשות את זה לכולם בזמן קצר. אבל אני חייב להעלות פה את הסקפטיות האישית שלי. שום צעד לא באמת יכול למנוע מעבר של וריאנטים בין מדינות בעולם. אפשר לעכב את זה, זאת אומרת, אם נהיה מאוד דרקוניים וניישם את כל הנחיות הבידוד ונבדוק את כולם ונכניס את כולם למלוניות בידוד בחסות המדינה, כמו שנגיד עשו באוסטרליה ובניו זילנד, הדבר הזה בהחלט יכול לעכב כניסה של וריאנט, הוא לא יכול למנוע. אם יש וריאנט, אם אנחנו נאבקים פה בנגיף, הנגיף הוא מאוד מוצלח, אם לנגיף יש יתרון אבולוציוני, והוא מאוד מדבק, אם יהיה איזשהו וריאנט מאוד מדבק, הוא בסופו של דבר יגיע וייכנס לארץ. אי אפשר למנוע את זה לחלוטין. לכן הפוקוס ששמים על המאמצים על נתב"ג, בעיניי הוא קצת מוגזם מעבר ליכולת. לא שאני בעד לפתוח ולתת לאנשים חולים להיכנס, אבל זה שנבדוק כל בן אדם, אנחנו כבר עושים את זה, כל בן אדם שעובר בנתב"ג עובר בדיקה גם בעלייה לטיסה וגם ביציאה שלו מנתב"ג בדרך הביתה. אנחנו תופסים בזה את האנשים שהם חיוביים באותו רגע, אבל הרבה מאוד אנשים מפתחים מחלה כמה ימים אחר כך, והאנשים האלה אפשר באמת לעצור את הכניסה שלהם רק על ידי זה שהם יהיו מבודדים בביתם. ברור, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. או שאולי פיתחו את המחלה קודם והשיגו אישור כאילו לא חטפו אותה. תודה רבה לך, דוקטור טל ברוש. ממש באותו עניין אנחנו איתך, עקיבא וייס, אני מניחה עדיין בבידוד בבית, עקיבא, נכון? כי חזרת מאוקראינה. כן, גאולה, כן. נכון, חזרתי מאוקראינה ואני בבידוד, ונקבל את טוב. כן, אני בטוחה שהכל בסדר, כי אתה מחוסן כהלכה וגם מקפיד. עכשיו תראה, פה תלוי את מי שואלים. יש שמתארים כאן את כל מה שקרה באוקראינה כפנג'ויה אחת גדולה, ויש כאלה שאומרים, חבר'ה, אתם מעלילים כרגיל על החרדים, ממש לא ככה, הייתה הקפדה על הכללים, מתוך 25 אלף שבאו לשם, אם יש כמה מאות מאומתים, זה אפילו הגיוני, אני לא מדברת על אלה שעשו עבירות פליליות, ושיקרו. כן, אנחנו נכון, אז האירוע הזה, שחשוב להגיד, אומן זה אירוע של עשרות אלפים, והאירוע הזה התקיים, לפחות ביום הראשון שלו, אני מדבר על יום ראשון, בעצם לפני שבוע, כן ראינו איזה סוג של שמירה על ההנחיות, ראינו מסכות בכניסה לקבר של רבי נחמן, שהשוטרים האוקראינים, אבל מאז כבר בערב אחר כבר ראינו כבר שזה כבר, המסכות כבר היו פחות שם משהו שהיה נפוץ, גם ברחוב, בעיקר ברחוב וגם בפנים קצת בבתי הכנסת שם, אבל הסיפור המרכזי שראינו את זה כבר בערב החג, זה התור הענק של בכל העמדות הבדיקה של הקורונה, אנשים שרצו לחזור בצאת החג, באו להיבדק כבר בערב החג. עכשיו זה החלם הכי גדול, אם אנחנו מסתכלים על, נכון, אנחנו מדברים על עכשיו על 1400, סליחה, כבר כמעט 1600, 1595 חולים שמאומתים שאומתו בבדיקה בנתב"ג, התשובה היא, אם אנחנו מסתכלים על זה, זה הבדיקות שהם עשו בערב החג, לפני כל התפילות, לפני כל החגיגות, כדי לחזור מיד בצאת החג, ולכן אני חושב שהנתונים האלה כן קשורים לזה. לגבי הזיופים, חשוב לומר, באומן עצמו הייתי שם, היה שם בלבול רב שם, לא באמת ידעו האם הבדיקה של מד"א למשל יותר טובה מהבדיקה האוקראינית, היה שם מבחינת הקהל שהיו שם,
העמדה של מדה הייתה, הייתה עוד עמדה אחת, אבל מסתבר שבישראל העמדה של מדה היא הרבה יותר קבילה, ומי שיצא שם חיובי או בבדיקות, בבדיקה אוקראינית שלילי, זה לא עוזר לו, והוא מבחינת ישראל נחשב חיובי, וכאן בעצם יהיה הסיפור באמת מי זייף, מי לא זייף. אין ספק שהיו זיופים, המשטרה תפסה כמות זיופים, אבל השאלה היא איפה רוב הזיופים היו שם, כן. אבל אין ספק שהאירוע הזה נכון לעכשיו מביא, אנחנו מדברים על כמעט 1,600 נדבקים, שזה בעצם סיפור מאוד גדול, אבל חייבים להסתכל גם על התהליך של הבדיקות ולכל הקריסה שהייתה שם מערב החג ובטח בצאת החג, שזה בעצם גרם לעלייה הגדולה של הנדבקים. וזה כשפרויקטור הקורונה נמצא שם ומפקח. תודה רבה לך, עקיבא, על הדברים. הפסקה אחרונה, מיד שבוע. הזריקו לי חומר, לא ידעתי אפילו מה זה. פנטוטל מחזיר את החולה להתהבות האירוע. ואני זוכר קולות מלחמה. זה עוול שלא יתואר. 301 פדויים, החלק הראשון, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. לפיד החליט שאין לו צורך להשתתף בישיבות האלה. היום פרסם מיכאל שמש שגם שר האוצר ליברמן נהדר מהדיונים. Why they are fleeing? We are assuring them there will be security and peace. We ensure they can lead a normal life. הערב אנחנו מפרסמים כי ראש האופוזיציה לא שילם את המחיר שנדרש לשלם בעבור האירוע. משהובא הדבר לידיעתו, הורה לשלם את ההפרש. לא הגיוני שאנחנו מצאנו את זה, כל העולם מחפש תופעה, ודווקא אנחנו. 10 years ago, nobody ever talked of heat waves. Hier sind wirklich zum Teil komplette Häuser weggespült worden. הבית ספר יותר מתעסק בעניין של הקורונה, להחזיר ללימודים, לא להחזיר ללימודים. במקום להתעסק במה? עברה לי בראש המחשבה, אולי אני לא אחתום לאיפוי כוח בשם מדינת ישראל. בסוף אני אומר לך, חיות גברה, ולמדינת ישראל זה יהיה מעמד מביך ולא מקצועי. חדשות הערב, 7:58, בכאן 11. התוכנית בחסות. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים בפלאס דיור מוגן להבים. אנחנו רוצים עכשיו לחזור לאסון קריסת הרכבת, לאסון בו נהרגו מספר בני משפחת, כמה בני משפחת בירן. הניצול היחיד מאסון הרכבת היה הילד איתן, ועכשיו ניטש קרב גדול מאוד על מי יחזיק באיתן, כשהמשפחה בישראל, ורד פלמן, למעשה אין מילים אחרות להגדיר את זה, פשוט חטפה את הילד לישראל. אז זהו, הם ככה, מה שקרה זה שבעצם אתמול הסבא שמואל פלג, שהוא אבא של טל בירן, האימא של הילד איתן, שהוא היום בן 6, הגיע לבקר את הילד במסגרת ההסדרים. האפוטרופסות, החזקה על הילד נמצאת בידי הדודה שלו איה, אחות של האבא עמית. שחיה באיטליה? שחיה בפאביה באיטליה, בדיוק. וזה גם אחרי גלגולים של אירורים שהגישה המשפחה של האימא, ונקבע עדיין שהדודה איה היא זאת שבעצם תהיה, תגדל אותו, והיא תהיה אפוטרופוס שלו. המשפחה, כפי שאנחנו מבינים, לא השלימה עם זה, והם גם, אני אזכיר שלפני חודש הם עשו כאן מסיבת עיתונאים בארץ, ואמרו שהוא נחטף בידי הדודה אותה, דודה איה, וכאמור, אתמול מגיע הסבא, לוקח אותו במסגרת אפשרות לראות אותו בשעה 11:30 בבוקר, והוא בעצם נעלם איתו, לא עונה לטלפונים. בואי נשמע דברים שאמרה איה בירן שם באיטליה לכלי התקשורת באיטליה. היום? היום. אוקיי. Ma è tenone tornato a casa. Il bambino non è tornato a casa. Doveva tornare a casa alle 6:30. Sì. Doveva tornare a casa alle 6:30 a un pochino prima delle 7 mando un messaggino WhatsApp, chiedo cosa succede, che stiamo aspettando. Nessuna risposta, comincio a chiamare il nonno, la nonna, nessuno risponde.
אז בעצם יש פה קרב גרסאות, כן. מי חטף? המשפחה פה אומרת, לא, אנחנו החזרנו, הם החוטפים הם באיטליה, לגרסתם, באיטליה נכון. אומרים פה החטיפה. באיטליה, בגלל שהם אומרים, בעצם החזקה היא של הדודה שחיה, כפי שראינו באיטליה כבר שנים רבות, והמשפחה שלה שם, ונולדו לה ילדים, אז היא בעצם האפוטרופוס החוקי. עכשיו, היא הגישה תלונה פלילית במשטרה המקומית באיטליה. אחיה שחי כאן בארץ, הגיש כאן תלונה במחוז חוף. התלונה הועברה למחוז מרכז, שם מתגורר הסבא שמואל, שהביא כאמור את הילד לכאן. נמצא בביתו. אנחנו לא יודעים בדיוק איפה הוא נמצא, אבל הוא נמצא פה. עכשיו, זה לא אומר, גם אם נפתחה חקירה פלילית, אני רק אציין בקצרה, זה לא אומר לעניין איכן הילד יהיה, האם הילד יועבר חזרה לאיטליה או יישאר כאן. ישראל גם חתומה על אמנת אג, שבמסגרתה היא מחויבת, אמנם, להחזיר ילדים שנחטפים לישראל, אבל כל הדבר הזה צפוי שידון גם בבית משפט לענייני משפחה כאן בארץ. והסיפור הזה, גאולה, לא הולך להיות קצר. אין ספק, טרגדיה בכל מובן, תודה רבה. ובאמצע נמצא אותו ילד קטן. אכן, תודה רבה לך, ורד. תודה. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן מחר ב-5, אחרינו עצם העניין עם קלמן ליבסקי. קלמן, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, גאולה. תודה.